אוקיי, אבל רגע, מה שאני לא מבין, זה כל הגויים הם ב... איך הוא? בהמות? אני אגיד לך משהו? אם אין להם תיבור, אדם זה על שם אדם אל העליון. אוקיי. אדם אל האלוקים. אוקיי? זה איך הוא את אדם. אנחנו הפכנו את זה, זאת אומרת, העם הפך את זה, שהאדם בן אדם כבר, אתה בן אדם, אתה צריך להתנהג כמו בן אדם. אז העיקרון זה על שם עליון. אדם זה אדם אל העליון, וכמו שאנחנו בנים של אלוקים, אז הוא קרא לנו בן אדם. עכשיו, אז הוא יודעים מה שהם, כן? אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תוארת. עכשיו, אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק. היות ואנחנו בגלות, אז אוטומטי עדיין הם מאוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק שליקים. כל אחד יהיה... אוקיי, אז כל אחד יהיה לו... בינתיים, המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים אותנו? הם בונים לנו רכבים, דירות, בניינים, הם בונים את זה, למה? אבל יש גם יהודים שעושים את זה. בקושי.